יופי. אז לא משנה, אנחנו נתחיל ומי שתבוא היא תיכנס וזהו. אז ככה, המטרה שלי במפגש בעצם זה בשביל שאנחנו ננסה לראות, לקבל איזה כלים, איך להתמודד מבחינה רגשית מהמצב שלנו היום. אז ככה, אני אעשה כמה הקדמות קודם, כי תמיד יש צורך בהקדמה, אנחנו לא יכולים להיכנס ישר לנושא, רק שנייה, וצריכים בדרך כלל להתחיל עם דברים מסביב, בשביל להגיע לעיקר. אז מה שאנחנו רוצים להבין זה בעצם מתי בן אדם בעצם מתעורר לשנות משהו בתפיסה שלו, שמתעורר בו איזה רצון להתקדם, שמקבל תובנות חדשות, שמשנים לו את התפיסת עולם. בדרך כלל, בשביל להגיע למצב כזה שבן אדם משנה תפיסת עולם, אז בדרך כלל זה בגלל שהוא עובר איזה מצב מתוח, איזה קושי, איזה ניסיון. בזמנים הרגועים, שהבן אדם חי את החיים שלו בשגרה, אז הטבע, הדרך כאילו הנוח, שאדם אוהב את המקום הנוחיות שלו, ואז הוא לא כל כך שואל את עצמו שאלות עיקריות, לא כל כך מתעמק בחיים שלו, לא כל כך מחפש מה קורה איתו, רק שפתאום יש איזה משהו שמזיז אותו, כמו רעידת האדמה, כמו שאומרים, רעידת האדמה פנימית או חיצונית, זה לא משנה, אבל משהו קורה בתוך החיים שלו, ואז הוא מבין שהתפיסה שלו היא לא נכונה. שיש משהו בתפיסה שלו שלא מסתדרת עם המציאות, ואז הוא חייב כביכול לעשות רגע חושבים, זאת אומרת, לחשוב על מסלול מחדש, כמו שאומרים. אז אנחנו ננסה להבין מה בעצם אנחנו אמורים לעשות ולחשוב בתקופה הזאת. אז נעשה קצת כמה הקדמות ככה בשביל כאילו להתחמם קצת בתוך הנושא, וזה דברים אולי שידועים זה גם לא, זאת אומרת, יש הרבה אנשים שיודעים לדבר על זה, זה נושא שהיה בפרשת השבוע בנושא של בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, וחז"ל אומרים שהבריאת העולם, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שמיים וארץ, בעצם זה היסודות שהם המוח והלב. המוח והלב זה בעצם היסודות של נפש האדם, וזה מה שאנחנו צריכים לבנות עכשיו. דרך אגב, אני מאוד ממליצה, ואמרתי את זה כבר בהזדמנות אחרת, שבעצם כמה שבן אדם יכול למנוע לפיזור נפש בתקופה הזאת, זה מאוד חשוב. מכיוון שאנחנו בתקופה של בניין, של בנייה של עצמנו, ואם אנחנו מבזבזים את הזמן שלנו בתוספת אינפורמציה שלא תועיל לנו ולא תעזור לנו, אז אנחנו גורמים פיזור נפש, אנחנו גורמים לעצמנו שבעזרת השם יעבור התקופה, מה יישאר לנו בידיים? עם מה אני יוצאת אחרי כל התקופה הזאת? אם אני הייתי כל הזמן קשורה למה שקורה, שאני לא אומרת שצריך להתנתק חס ושלום, גם זה חשוב, חשוב לדעת מה שקורה, אבל במידה ובמינון מסוים, כדי שהאדם יהיה רק מקושר עם החיצוניות, כן, עם העולם, אבל לא כדי להפציץ אותו בתוספת יותר מדי של דברים שלמעשה לא ייתן לו אחר כך איזה כאילו
עושר, משהו שהתעשר בזמן התקופה הזאת, שאז אנחנו יכולים דווקא לקבל המון כוחות, המון שינויים בתודעה שלנו, המון תובנות חדשות, רק אם אנחנו מתרכזים בעצמנו. אז ברור שרוב העולם חושב מה אפשר לעשות, מה אפשר לתת, איך אפשר להתנדב, זה מצוין, הכל טוב ויפה. לא שחלילה זה בעיה, זה לא בעיה, זה מצוין, כי כוח הנתינה הוא כוח מאוד חשוב. אלא שעם כל זה, אדם חייב לעשות גם התבוננות פנימית, כי העבודה הכי חשובה היא העבודה הפנימית, שהיא דרושה לנו. מה שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו עכשיו, זה לחשוב מסלול מחדש, על כל מה שאנחנו יכולים להבין, להסביר, לתרגם בחיים שלנו, או שקיבלנו מאז ומתמיד, בגלל שאנחנו חיים בעצם בתוך איזו תפיסה שנבנתה על ידי כמה פרמטרים שונים, ומוכרח להיות, וזה לא משנה איפה האדם גדל, באיזה סביבה הוא גדל, אם זה דתי, חרדי, חילוני, לא יודעת מה, זה לא משנה. בעצם כל היסודות היום הם מזדעזעים, הם משתנים. יש שינוי מאוד יסודי שקורה, שזה בעצם מה שהולך לקרות, אנחנו מקווים לגאולה השלמה וההתגלות של, לא רק של המשיח וגם של מלכות שמיים. שזה דברים שבעצם הם אמורים לשנות את התפיסה שלנו. ככל שהבן אדם יחיה באיזו גמישות בתוך התפיסה שלו של עולם, אז יותר הוא יכול להיכנס ולהתקדם בתוך מה שקורה. אחרת אנחנו מגיעים למצב שהדברים מתנגדים לתפיסה ולהבנות שלנו. אז מה שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו עכשיו, אני חס ושלום, לא שאני מדברת מתוך זה, אני מדברת מה שלומדים מחז"ל, מהעצות שהם נתנו לנו, מהדרך שהם אמרו לנו, שבעצם אנחנו יודעים שבאיזשהו שלב הדברים לא ייראו כמו שאנחנו חושבים שזה ייראה. ואנחנו מגיעים גם במקום של חוסר אונים. והמקום הזה הוא לא מקום רע, הוא אדרבה, הוא מקום מבורך. הוא מקום שאנחנו חייבים כולנו להגיע למקום הזה, שבעצם אנחנו חסכי אונים. לא משנה, אנחנו יכולים לעזור פה ושם ולתמור ולתת כסף או עזרה כאילו פיזית, זה לא משנה. אבל התחושה שבעצם אנחנו מרגישים שאנחנו נעשה את ההשתדלות שלנו, כמה שאנחנו יכולים ואיפה שהבן אדם נמצא בתוך החיים שלו, אם הוא נמצא בבית או בקרב או באיזה מקום, זה איפה שבמקום, בזמן נתון, איפה שהקדוש ברוך הוא שם אותו, וזה המקום הכי נכון בשבילו, והמקום איפה ששם הוא אמור לעשות איזה עבודה פנימית. אז המקום הזה של חוסר אונים, זה מה שמביא אותנו לאמונה יותר גדולה, יותר חזקה. מה הכוונה? אני אנסה להיכנס יותר לזה, ואנחנו נראה גם כן איך אנחנו יכולים בעצם להתמודד יותר טוב עם העולם הרגשי שלנו, שאולי הוא מוצף לפעמים בצורה לא רצויה, ופה אנחנו ננסה קצת לראות גם באופן כאילו מעשי. אבל אם אנחנו נסתכל על הסוף של הסיפור, נעשה את זה בהפוך, הסוף של הסיפור שאנחנו צריכים להגיע לאמונה שלמה של מלכות שמיים, וזה ברור, אין משהו אחר. אין משהו אחר שיכול תחליף. כל תחליף הוא יתחלף עד שאנחנו נגיע לנקודה הזאת. אז מה זאת אומרת? זאת אומרת שבעצם אנחנו צריכים כל הזמן להגיע לאיזה חיזוק באמונה,
יותר ממה שהיינו מקודם. אנחנו תמיד צריכים להגיע לבירור יותר עמוק באמונה, שבגלל שהאמונה היא הכי נגועה בכל המערכת שלנו. היא הכי עמוקה, הכי נגועה, והכי כאילו שיכולה להגיע לדברים מזויפים. אז למעשה כל מבחן, כל מצב שאנחנו חווים, אז בעצם הוא מביא אותנו לבירור איפה אנחנו יכולים לחבר את נקודת האמונה עם הנקודה הכי פנימית שלנו, ובמיוחד עם הלב, זאת אומרת עם הרגשות. שזה לא יהיה בזה איזו סתירה, זאת אומרת להקטין את הפערים שיש בין התחושה של האמונה שאנחנו מאמינים בבורא עולם, והתחושות שלנו שיכולות לעשות סתירה לגבי האמונה שלנו. הדוגמה הכי פשוטה, והכי שתיתן לנו גם להבין את המהלך, ניקח את הדוגמה הכי גבוהה, אבל בשביל אחר כך להוריד את זה למטה, זה האמונה של אברהם אבינו, כי הוא הראש המאמינים, כמו שאומרים חז"ל, ובכל אופן הוא עבר 10 ניסיונות. 10 ניסיונות עבר אברהם אבינו, וכולם הוא עמד בהם. והעמידה שלו באמונה ובניסיונות, זה לא בגלל שהוא הצליח לעשות את מה שהוא צריך לעשות, אלא בגלל שחז"ל אומרים שהוא לא הייתה לו שום מחשבה נגד הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, מחשבה של טרוניה או של שאלה או של... הוא קיבל הכל בתמימות. עכשיו, מהי בעצם הניסיון הכי משמעותי שהיה בחיים שלו? זה הניסיון של העקדה. אז אפשר להגיד, כן, העקדה, כי בגלל שזה הוא בא, הוא צריך לשחוט את הבן שלו חלילה. אבל חז"ל אומרים לנו שזה לא רק זה, זה נכון שזה היה ניסיון. אבל הניסיון הכי קשה הייתה לו סתירה בתוך האמונה עצמה. זאת אומרת, הוא הגיע לשיא של האמונה. והקדוש ברוך הוא בתוך כל ההבטחות שהוא נתן לו באופן אישי, זה לא שאנחנו עכשיו קוראים את זה בתוך ספר ובתוך הנביאים ושאנחנו מאמינים שזה אמת. זה דברים שזה נאמרו אליו באופן אישי, על ירושת הארץ, על זרעו שצריך לבוא מיצחק, ופתאום הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו בדיוק ההפוך. והניסיון הוא לא היה בעקדה עצמה, כמו שזה היה בביטול של השכל. זאת אומרת שבאיזשהו מקום, אדם הוא צריך לבטל את שכלו, ורק אז הוא יכול להגיע לאמונה אמיתית. כי כל עוד והדבר מתפרש בתוך השכל, זה עדיין לא אמונה. זה נקודה שהיא מאוד חשובה, כדי שאנחנו נבין איפה אנחנו רחוקים מהאמונה האמיתית. כי אנחנו יכולים להגיד, טוב, בסדר, יש לנו אמונה. אבל כמה אנחנו יכולים להאמין, זה ברגע שאנחנו זורקים לגמרי את השכל, ולא רק את השכל, כי בתקופה כמו שלנו, זה גם להאמין שאנחנו חסכי אונים, שהכל יבוא מלמעלה. עכשיו, את הנקודה הזאת שהבן אדם הוא זורק את השכל שלו, אז הוא יכול בעצם מה שאנחנו רוצים, וזה מה שניתן לנו עכשיו בתקופה הזאת שלנו, זה לקפוץ מדרגות. מדרגה, כמו שאמרנו, בן אדם עולה מדרגות בגלל הסיבות של החיים. מה שעובר עליו, אז הקדוש ברוך הוא מביא לנו את זה בדילול. לא הכל בבת אחת, כי הכל בבת אחת זה מדי קשה לבן אדם. אז הדברים באים בדילול. אז בדילול האדם לוקח את הזמן שלו, גם הקדוש ברוך הוא סבלן, מלא רחמים. הוא מחכה תמיד שבן אדם יתעורר יתחזק ויבין מה התפקיד של האדם בעולם. עכשיו, כאשר הדברים באים בצורה, זאת אומרת, בריכוז, כמו עכשיו, אז עכשיו זה כאילו נותן לנו גם את האפשרות לקפוץ את המדרגות שהיו לוקחים כמה שנים בשביל להגיע לזה.
אבל שוב פעם, אם אני לא רוצה לפספס את הנקודה הזאת, אז חשוב שאני מרוכזת בעצמי, כי האינפורמציה החיצונית היא תכניס אותי בלבולים, היא תכניס לי בלבולים, היא תסיח את דעתי, היא לא תיתן לי באמת להבין מה שקורה אצלי, היא רק כאילו יגרום לי בעצם להיות במשהו מעורפל, ואז אני לא התקדמתי לשום דבר, לא עשיתי שום דבר טוב עם זה. אני לא יכולה כאילו לחזק. אז אפילו אם אני מדברת, אני אומרת, כן, צריך להתחזק באמונה ואני מתפללת, אבל זה עדיין לא מספיק. כמובן שכל תפילה וכל דבר שבן אדם יכול לעשות זה חשוב מאוד, אבל יש עוד דברים יותר עמוקים שבן אדם צריך לעשות בשביל להתקדם. אז מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להבין מאיפה העולם הרגשי שלנו מתחיל. סליחה, רק שנייה, אני רק רוצה לראות אם זה אנשים שרוצים להתחבר, ויש להם איזה קושי. אוקיי, טוב, בסדר. יש אנשים שרוצים להתחבר, אבל יש להם קצת קושי. בסדר, איך שזה יהיה. איך בעצם בפנימיות שלנו, איך בעצם הרגשות מתעוררות. אם זה פחד, גם אם זה דברים חיוביים, זה לא משנה. רגש הוא בעצם תוצאה מחוויה. חוויה, פירושו של דבר, משהו שאני חווה דרך החושים שלי. דרך החושים שלי אני מקבלת אינפורמציה, שהמוח שלי מתרגם אותו, ואז אני מגיבה לזה. זאת אומרת, זו תגובה מהחיצוניות. מה שקורה מבחוץ מביא אותי לאיזו תגובה מבחינה רגשית. הרגש הוא יהיה גם בהתאם לכמה פרמטרים, כמו איך זה מתפרש בראש שלי, ואיך זה מתיישב בתוך האמונה שלי. באיזה מקום באמונה זה יושב. האם יש לי אמונות סותרות למה שאני רואה, למה שאני שומעת, למה שאני חווה, או שזה מתלבש בתוך וזה זורם. בדרך כלל כל הרגשות השליליות הן באות בגלל שיש איזו התנגדות מסוימת עם האגו של הבן אדם, אם זה בגלל שזה מתנגד לרצונות, לתובנות, לאמונות, לרצונות. כל זה גורם שבסופו של דבר הבן אדם הוא בעצם מגיב לדברים מבחוץ. עכשיו, אם אנחנו נחזור לאיזו שאלה יסודית שאנחנו חייבים להתחיל מזה, נשים את הדברים שאמרנו בצד כי זה חשוב מאוד גם כן, אבל אני רוצה להוסיף עוד איזו שאלה יסודית. השאלה היא בעצם, אם אנחנו צריכים להגדיר את עצמנו, אז יש 3 פרמטרים, 3 ממדים יותר נכון, שהם הממדים של הבן אדם, וכל אחד הוא יתחבר למשהו ספציפי. מה זאת אומרת? זאת אומרת שיש לנו מה שנקרא ההתנהגויות שלנו, בן אדם יש לו התנהגות, יש לו מעשים, כן? בן אדם הוא יותר מזדהה לפעמים עם הרגשות שלו, יש אנשים שהם יותר מזדהים כל הזמן עם העולם. סליחה, אם אפשר לכבות את המיקרופון, תודה. תודה. ויש בן אדם שיותר שכלי, כן? זה ידוע. זה 3 ממדים של שכל, רגש, התנהגות. עכשיו, בדרך כלל
אם אנחנו שואלים, וזה היה, אני מדברת עכשיו בצורה יותר אוניברסלית, איך האדם היה מגדיר את עצמו באחד משלושה התכונות האלו, אם זה מעשה, אם זה רגש ואם זה שכל. היום יותר ויותר אנחנו מגלים, ולא רק אנחנו יודעים את זה כבר משנים קדמוניות, כמו שאומרים, מחז"ל, זה כתוב בכל הספרים הקדושים, היום זה כבר נהיה תודעה גם בעולם היותר רחב. שבן אדם בעצם הוא לא ההתנהגות שלו, ההתנהגות זה דבר שהוא חיצוני לו, בשפת החסידות זה נקרא לבוש. זאת אומרת שהבן אדם יש לו התנהגות, אבל ההתנהגות שלו היא לא הוא. לכן אנחנו אומרים כמה שזה חשוב לא להגיד לילד, אתה משקר, אתה רע, אתה גנב. אסור להגיד דברים כאלה. למה? כי זה בעצם לקחת איזו התנהגות ולחבר אותה לזהות שלו, וזה מבלבל את הילד. זאת אומרת, הילד אחר כך הוא מקבל את זה כאילו אני כזה, והזהות שלו, המעשה שלו הופכת להיות הזהות שלו, שזה הדבר הכי גרוע. אז בעצם המשפט שאנחנו מכירים על זה, זה שאנחנו לא התנהגות. יש לנו התנהגות, אבל עדיין ההתנהגות הזאת אנחנו יכולים לשלוט עליה. לעשות או לא לעשות, זה החלטה. זה משהו חיצוני לי. אז אדם יכול להיות כל מיני התנהגויות, אבל זה חיצוני לו. הדבר השני, שזה יותר עדין, יותר כאילו קרוב לפנימיות, זה הרגשות. בן אדם יכול גם לחשוב שהרגש שלו זה הוא. אני מרגיש ככה, אז מה אני אעשה? אני כזה. והרגש הוא הופך להיות חלק מהזהות שלו. ופה אנחנו צריכים להגיע לתובנה יותר עמוקה, יותר ברורה, שהרגשות זה לא אני. יש לי רגשות, אבל זה לא אני. ואם זה לא אני, פירושו של דבר שאני יכולה לשנות אותם. פירושו של דבר אני יכולה לשנות את זה. אנחנו נראה אחר כך איך, ואנחנו בדיוק, זה הנושא איפה שאנחנו מגיעים, אבל בגלל זה אני עושה את ההקדמה. הדבר השלישי זה המחשבות. אז אנחנו יכולים להגיד, טוב, מחשבה, בטח, זה אני חושבת, זה אני חושבת, מה יכול להיות? ולמעשה, זה לא נכון. גם המחשבה היא לא אני. האני שלי הוא הרבה יותר עמוק משלושה הרבדים האלו, כי הכל זה לבוש, גם המחשבה. גם המחשבה שלי זה לא אני. יש לי מחשבות, זה עובר לי, אבל מה הטעות? הטעות זה שאני מזדהה עם זה. הטעות אני חושבת שזה כאילו אני עושה ניתוח שכלי. אבל הניתוח השכלי הזה, זה עדיין לא המהות הפנימית שלי. כי כל זה קשור למה? כל זה קשור למה? קשור לאגו של האדם. האגו של האדם הוא בעצם בא בביטוי מתוך הלבושים האלו. אם זה מחשבה, אם זה מעשה, מחשבה או רגש או מעשה, וכולל הדיבור שבעצם הדיבור הוא הרבה יותר עמוק ופנימי, ואנחנו אולי נדבר על זה אחר כך, כי בעצם הדיבור הוא פה בשביל לגעת בנקודה הכי פנימית של האדם. שום דבר לא יכול, מכל הדברים שאמרנו, שלושת הממדים האלו שאמרנו, שום דבר לא יכול להגיע לפנימיות של האדם, אלא רק דרך הדיבור. וזה האני האמיתי של האדם. רק מה? וזה, שוב פעם, זה הדברים, כל מה שאני אומרת לכם זה דברים או שזה כתוב כבר בחז"ל ואפשר לבדוק את זה, וגם רובם זה גם מתוך הניסיון שלי בעבודה שלי בנפש. אבל מה הקושי של הדיבור? הקושי של הדיבור זה בגלל היצרים שלנו, הלבושים שלנו, גונבים לנו את הדיבור. ואז אני משתמשת במילה אני, ואז אני חושבת שזה באמת אני. אבל זה לא אני. אז יש לי מחשבות, יש לי רגשות,
ויש לי, יש לי התנהגות. רגע, יש פה שאלה, אז אם לכולם יש, אוי, סליחה, השאלה שלך הלכה, את יכולה לכתוב את זה עוד פעם? זה נעלם לי השאלה, לא הספקתי לקרוא. מה, זה חיה, רצית לשאול משהו? טוב. אז ככה, אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים פה קצת יותר להעמיק בעצמנו, מה אנחנו רוצים מכל הביטויים האלו של עצמנו, של האגו שלנו מבחוץ. לאן אנחנו רוצים בעצם להגיע? יש גרעין זהה ומה שמפריד בינינו זה הלבושים. כן, הגרעין, שאם את רוצה להגיד אם יש איזה גרעין, הגרעין מה שאת מתכוונת זה החלק הפנימי האלוקי, שהוא החלק של אלוקה ממעל, כן? זה המהות שלנו הפנימי, אבל כל הלבושים האלו זה הלבושים שהנפש הבאמית משתמשת בו, כן? ואנחנו רוב הזמן נמצאים בתוך הלבושים האלו, כי זה הדרך היחידה שיש לנו בשביל לפעול בתוך העולם הזה, על ידי החושים שלנו שבעצם משדרים לנו את הדברים לנפש הבאמי, והנפש הבאמי מגיבה לזה. כשאנחנו מגיבים בצורה רגשית, בדרך כלל זה בא מהנפש הבאמי. עוד דבר אני רוצה להוסיף על זה לפני שנמשיך, אם אנחנו כבר הגענו לנפש הבאמי, אז שאנחנו נבין שגם היום, אני מדברת עכשיו מבחינה, אפשר לדבר על זה היום מבחינה נטו מדעי, כי המדע היום הגיע לאותם המסקנות, אנחנו מגיעים לאיזה כאילו פגישה עם המדע, בגלל שהם הגיעו לתובנות מאוד מאוד עמוקה בתוך נפש האדם להבין, כי גם הם הגיעו למסקנה שבסופו של דבר, עזוב את ההתנהגות, עזוב את הרגשות, עזוב את המחשבות, יש משהו בך הרבה יותר עמוק ופנימי. כמובן שאצל הגויים הם לא יכולים להגיע לדרגות של נפש האלוקי שלנו, בגלל שהנשמות ישראל הרבה יותר, באים ממקום פשוט, ממקום יותר גבוה, אבל יש להם גם כן איזה חלק של נפש אלוקי, כי הם נבראו בצלם אלוקים, ואז הם יכולים להבין גם בדרגה שלהם איזה משהו בקשר ללבושים האלו. ואני אומרת לכם, הם הגיעו לזה. אוטוטו זה גם יתפזר, זאת אומרת, זה יתפרסם בעולם, ויותר ויותר. אבל איך הם הגיעו לזה? הם הגיעו לזה בתור כאילו ניתוח של הדברים, בגלל שהיום יש להם דרך הטכנולוגיה, דרך כל מה שהטכנולוגיה פיתחה היום, דרך להבין את המוח בצורה הרבה יותר כאילו ברורה. זאת אומרת, היום כל מה שהיה פעם תיאוריה, שבן אדם מביא איזה תיאוריה, יכול להיות שהוא צודק, יכול להיות שהוא טועה. אז כולם באים ויכולים כאילו להתווכח איתו. היום התיאוריה היא כבר משהו ברור. היא כבר אמת, בגלל שהדברים הם מתאמתים על ידי הטכנולוגיה. אז מה אני רוצה לומר בזה? אנחנו קיבלנו את כל הדברים, הכלים האלו כבר מחז"ל. הבעיה שלנו שאנחנו צריכים לתרגם את השפה של חז"ל בתוך המילים המודרניים, בתוך השפה שלנו, בתוך השכל של היום. כי הדברים הם נאמרו, אז לא תמיד אנחנו יכולים להבין שזה שווה זה, זה בדיוק מה שאומר שם, אבל אנחנו לא תמיד יש לנו את הכלים בשביל זה. אז מה הם רואים? הם רואים שבעצם הנפש הבאמי, יש לו בעיקר את שתי המערכות העיקריות של הבן אדם, או שהוא בורח או שהוא תוקף, כן? זה כבר דברים ידועים. בן אדם שנמצא מול איזו סכנה, או שהוא בורח ממנה, או שהוא תוקף. בן אדם שאין לו כוח לתקוף, בגלל שהוא מבין שיש פה משהו יותר גדול ממנו, אז הוא עוזב. ובן אדם שמרגיש שיש לו את הכוחניות, יש לו את העזות לעשות את זה, אז הוא הולך והוא תוקף. עכשיו,
המערכת הזאת היא עכשיו מתלבש על המערכת הזאת, מערכת שנייה שהיא מערכת הרגשית. המערכת הרגשית עכשיו היא מגיבה לזה. אם אני בורח, אני מפחד. אני גם יכול לפחד אם אני תוקף, אבל מכיוון שאני בהתקפה, אז אני כאילו מתגבר על הפחד, ואז אני עושה איזה מעשה. אבל המערכת של הרגשי, הוא בעצם מתלבש על המערכת הביולוגית. ואז כל הרגשות הן באות ממה שקורה בהתחלה בבסיס. ואנחנו עולים אחר כך דרגה, והדרגה זה השכלי. השכלי זאת אומרת שעכשיו אני צריכה להבין את הדברים, להכניס אותם בתוך התפיסת עולם שלי. מה קורה עכשיו בתוך העולם? מה קורה עכשיו מולי? מה מתרחש? איך אני צריכה להבין את זה? אז כשאנחנו נותנים לזה פרשנות, גם זה מוליד לנו או התנהגות, או תחושה, תגובה כלשהי, כן? אבל כל זה במערכת של הנפש הבעמי, של האגו של האדם. ומה שאנחנו רוצים לעשות, זה לעלות דרגה, לצאת מכל הלבושים האלו, ואי אפשר לעשות את זה כמובן 24/7, אלא אפשר לעשות את זה מדי פעם. מדי פעם בשביל להגדיל ולהגביר את כוח האלוקי שבתוכנו. אחרת אני נשארת תקועה בתוך הנפש הבעמי. והדברים האלו הם פשוטים, הם מוכרים ופשוטים, כשהחיים מתנהלים בצורה הכי כאילו רגילה, במערכת יחסים בין בני אדם, עם הסביבה, בקשר כאילו במשפחה המצומצמת או היותר רחבה, או עם החברה, או עם העבודה, עם העולם, וכן הלאה וכן הלאה. אפשר להגדיל כל הזמן את המעגלים. אבל למעשה, כל זה מתלבש בתוך איזו תפיסת עולם מסוימת. ובתוך התפיסה המסוימת הזאת, בתפיסת עולם, יש לי שמה את כל האמונות שלי שמנחות אותי, שהן בעצם רוצות לחזק את עצמם. אז פה אני רוצה ממש להיכנס יותר לנקודה הזאת. אם יש שאלות, אתם יכולות לכתוב את זה. אם משהו לא ברור, אני אחזור על זה בצורה שונה, אנחנו יכולים כאילו להחליף פה כמה דברים. כן, האמונות שלנו הרבה יותר חזקות מכל מה שאנחנו יכולים להגיד ממה שאמרנו עד עכשיו. אפילו מהמציאות החיצונית. הרבה יותר חזקות. ויותר מזה שאפילו אנחנו מחפשים לאמת את האמונה שבתוכי. זאת אומרת, כל האמונות התפלות שיש לנו, הן לא נמצאות כאן במוח הקדמי, אלא הן במוח האחורי, ושם הן יושבות, והן מנחות אותנו, ואפילו בהתנהגות ואפילו ברגש, ובכל מה שאנחנו, יכולים להגיד. אז בואו ננסה קצת להיכנס יותר לזה. עד היכן זה מגיע? זה מגיע למצב כזה, שאם, למשל ניקח איזו אמונה כלשהי, סתם לא קשורה עכשיו ממש למצב, אבל בן אדם הוא חושב שבחיים שלו, התפיסה של אותו עולם, תפיסת עולם שלו זה שהחיים חייבים להיות קשים. זה תפיסת עולם, זה אמונה. זה לא מוכרח להיות, זה לא אמת, אבל זה אמונה. עכשיו, אני לא הולכת כל יום עם האמונה הזאת מחדש, היא נמצאת מאחורה והיא מנחה אותי. זאת אומרת, שכל פעם שאני ארצה לעשות דברים, אני קודם כל בודקת בתת מודע ובתוך אפילו חלקי שניות, אם זה מתאים לאמונה שלי. ואפילו אם זה יותר מדי, למשל, אם יזדמן לי איזה משהו שהוא יותר מדי קל,
ובתפיסה שלי זה צריך להיות קשה, אז מה יקרה? יקרה שאני מורידה את הערך של הדבר שאני עשיתי. פתאום זה ייראה לי לא שווה. זה לא עשיתי כלום. אני מקצינה את הדבר. למה? כי זה לא היה קשה. והאמונה שלי אומרת לי שזה צריך להיות קשה. זה אחד מהפנים של הביטוי של האמונה הזאת. עוד פן של האמונה הזאת, זה יכול להיות שבן אדם יגיד, הוא יסתבך איך הוא רוצה לעשות איזה דבר, כי זה צריך להיות מסובך וקשה. עכשיו, בשביל מישהו אחר זה יכול להיות מאוד פשוט. אז השני שהוא, התפיסת עולם שלו זה שהחיים הם צריכים להיות הכי קל, וזה תפיסת עולם, אז הוא כשהוא ניגש לאיזה דבר, הוא יעשה את זה בקלות. לא בגלל שהוא יותר חכם, לא בגלל שהוא כאילו מבין יותר, או שיש לו יותר כישרון. הכישרון שלו הוא התפתח, והיכולת שלו מתפתחת בזכות האמונה שלו. האמונה שלו היא שהעולם הוא צריך להיות בקלות, ללכת בקלות, הדברים שרוצה לעשות בוודאי שזה יצליח. אז כל מה שהוא יעשה יהיה יותר זורם, יותר קל, יותר מזדמן לו. אז המציאות קובעת או אני קבעתי. ופה אנחנו צריכים לעשות את השינוי של התפיסה. כמעט שהמציאות היא כלום לעומת מה שאני קובעת לה. עכשיו, איך זה יתלבש לנו בתוך מצב כמו של היום? זה בגלל שפה אנחנו מדברים על אמונות שהן קשורות לנפש הבעמי. אם אני לא מייחסת, אם אני לא מתחברת יותר נכון, אם אני לא מתחברת לאמונה יותר גדולה ממה שהאמונות שלי מדברות, אז אני לא אצא מהסבך, אני לא אצא מהמערכת כאילו שנמצאת בצורה, איך אומרים את זה? כאילו ברובד למטה. אני חייבת לחבר את עצמי עם מערכת של אמונה הרבה יותר גבוהה. אבל כל זה, למה זה חשוב? כל אחד יכול לעשות את זה באופן טבעי. אתם יודעות, יש איזו אמירה כזאת בשפת ה-NLP שאומרים שכולם עושים, לפני שבן אדם לומד כאילו איזו חוכמה מסוימת, הוא כבר יודע לעשות את זה, הוא עושה את זה באופן טבעי. מה ההבדל שבן אדם הולך עכשיו ללמוד את זה? ההבדל הוא שעכשיו הוא יעשה את זה בצורה תודעתית. המודעות שלו, הוא עושה עכשיו, הוא בוחר לעשות את זה. הוא לא עושה את זה מתוך אינסטינקט, או מתוך כאילו פעולה שככה הוא התחנך, וככה אמרו לו לעשות, וככה הוא יודע שזה הכי טוב, או שהוא מרגיש את זה. אבל כל העניין שאנחנו רוצים להפוך את הדברים הברורים לנו בצורה כאילו עמוקה ואינסטינקט ושאנחנו לא מביאים את זה מתוך בחירה, כן? אז זה בדיוק הנקודה איפה שאנחנו רוצים להגיע. זאת אומרת שכל הדברים האלו יהיו יותר מבחינה בחירתי. זאת אומרת, אני בוחרת למה אני עושה את זה, מאיזה מקום זה נובע כשאני אעשה את המעשה. הרי זה ידוע, אומרים את זה גם בחז"ל. אומרים בחז"ל, אני אתן דוגמה שאנחנו נראה את זה בשבוע הבא עם הפרשה בלך לך, שחז"ל אומרים שלוט שהיה בן בית של אברהם אבינו, כי אבא שלו מת בכבשן, ואברהם אימץ אותו ולקח אותו, אברהם היה בנו והיה רבו, כן? אז הוא בחר איכשהו ללכת לסדום וכן הלאה וכן הלאה, אבל לפני שהלך לסדום הוא ירד למצרים עם אברהם אבינו. וחז"ל אומרים, למה הוא ניצל מסדום? באיזה זכות הוא ניצל מסדום? הרי הוא היה כמוהם. למרות שהוא בא מבית כמו של אברהם אבינו. שלבוא מבית של אברהם אבינו זאת אומרת שאתה בא מבית
ששמעת גדל עם מלאכים ודברים מאוד גבוהים בבית, לא בית פשוט בכלל. אז חז"ל אומרים, כל מה שהוא עשה, אפילו שהיה מכניס שם אורחים, ושזה דבר גדול, זה לא נחשב לו לאיזושהי זכות. למה? כי ככה הוא גדל. אתה גדלת בבית כמו של אברהם אבינו, אתה לא יכול לא להכניס אורחים. אז אפילו אם אתה גר בסדום, אתה תכניס אורחים. אז עמד לו איזה זכות אחר, שזה הוא לא למד. זאת אומרת, הוא עשה מתוך בחירה אישית. וזה מראה לנו כמה הבחירה היא פה קובעת את האמיתות של הבן אדם, של האמונה שלו, בהתנהגות שלו, בבחירות שלו. אז מה היה בעצם, מה הייתה הבחירה שלו? זה כשהם ירדו למצרים, הוא לא גילה שאברהם אבינו לא אמר את האמת לגבי שרה, ושהוא הסתיר אותה, יותר נכון, הוא הסתיר אותה בתוך הארגז, והוא לא גילה את זה. למרות שחז"ל אומרים שאם הוא היה מגלה את זה, אז בוודאי שפרעה היה נותן לו הרבה כסף וזהב, כל מה שהיה חומד, וזה היה תאוות ליבו, והוא היה יכול לעשות את זה בקלות. אבל הוא לא עשה את זה בתור בחירה. וחז"ל, הם מביאים את זה בשתי הכיוונים. מצד אחד, אתה תגיד מה? בן אדם שאתה רוצה עכשיו למכור את אבא שלך, את הרב שלך, אתה תמכור אותו בשביל כסף וזהב, זה מה שיחשב לו לזכות, כביכול, זה שאלה של חז"ל. אז חז"ל אומרים כן, זה נחשב לו לזכות, בגלל שהבן אדם הזה הוא כולו תאוות ממון. והוא בחר שלא לעשות את זה. אז פה אנחנו רואים כמה החינוך לא משחק פה בהתנהגויות שלנו, אלא מה שמשחק זה הבחירה. ובשביל להיות בבחירה, אני צריכה לעורר את הנקודה הפנימית שלי. זאת אומרת, מה אני באמת רוצה בתוך הסיטואציה הזאת. אז פה אנחנו נגיע לאיזו נקודה חשובה מאוד. אז קודם כל אמרנו, להתחבר למשהו שיותר גבוה ממני. יותר גבוה ממני, זאת אומרת, זה אמונה של בורא עולם שאין עוד מלבדו. אז כולם יכולים עכשיו לעמוד ולהתחזק באין עוד מלבדו. אבל מה בדיוק זה עושה? זה עושה שבעצם, כמו שכתוב בחז"ל, אתה נותן כוח לבורא עולם. אז אנחנו יכולים להגיד, שוב פעם, מה, בן אדם נותן, הקדוש ברוך הוא נותן לי כוח, הוא נותן לך כוח לעשות חיים, זה נכון. אבל מצד שני יש גם כאילו, הצד השני של המטבע, כשאנחנו נותנים כוח לבורא עולם, זאת אומרת, כשאנחנו מאמינים בו, כשאנחנו מתחברים לאמונה בבורא עולם, אנחנו נותנים לו כוח, ואז הוא יכול לפעול. לכן הפעולה הזאת של אין עוד מלבדו, כל מה שיכול לחזק אותנו באמונה, ובגלל זה אמרתי שבעצם ככל שבן אדם מתרכז בתוכו, ולא מתפזר באינפורמציה החיצונית על מה שקורה, מה שיש, כי מה שקורה, מה שיש, זה בעצם, זה רק, עוד פעם, מחזק אצלי את התחושות של הנפש הבעמי. כי הנפש הבעמי היא מבינה את העולם רק דרך החושים והתובנה שלה. אז פה אני מחזקת אותה, ולחזק אותה זה לחזק את כוחות הטומאה. כי כוחות הטומאה ניזונים מהדרך איך שאני חושבת. איך אני רואה את העולם, במה אני מאמינה, במה אני נותנת כוח. אז זה נכון שאני, עוד פעם, אני צריכה לדעת מה שקורה. אבל מצד שני, אני גם צריכה להגיד לעצמי, שאני דווקא עושה ביטול בזה שאני לא רוצה לחשוב. זה כמו שאנחנו אומרים, לזכור את עמלק, תזכור שאתה לא תשכח אותו. זאת אומרת, הבנתם, זאת אומרת, יש זכירה ויש שכיחה. אבל הזכירה זה רק בשביל למחוק אותו. זה בשביל לבטל את הכוח שלו. אם אני זוכרת אותו, זה בשביל למחוק. ולא בשביל כאילו לתת לו כוח של מציאות. לאט לאט אנחנו נגיע לטכניקה איך אנחנו צריכים לעשות את זה בפועל. לגבי עצמנו, לגבי החיים שלנו הפרטיים. זאת אומרת,
שככל שיש לי כוח בחירה ממה שאני רוצה, איך לחשוב, איך להרגיש, לעשות, אני כבר לא מדברת לעשייה, בגלל שעשייה זה הדבר הכי קל. בן אדם יכול לעשות דברים או לא לעשות, הוא יותר בשליטה בדבר הזה. אבל להרגיש או לחשוב זה כבר יותר קשה. אבל כל הדברים האלו, הם באים מכוח הנפש הבעמי והאגו והדמיונות. אדם הוא מלא בדמיונות. אני שמעתי משהו, פתאום אני מדמיינת 1000 דברים אחרי זה. אז אני רוצה עוד להוסיף עוד איזה נקודה. נראה כמה, יש לנו עוד קצת זמן, כבר 9, אבל התחלנו מאוחר. המוח שלנו יש לו עוד תפקיד, עוד דרך איך הוא מתפקד, שאנחנו חייבים פה למקד את המודעות שלנו בזה. המוח שלנו בעצם הוא כל הזמן מחפש להרגיש את החיות של עצמו. זה האגו. אז איך הוא חי את זה? הוא חי את זה דרך המחשבות. זאת אומרת, שאני כאילו יכולה פתאום להתחבר למעשה שהיה בעבר, ואז אני כולי נמצאת שמה. כולי נמצאת בתוך איזה מחשבה על מה שקרה, לא משנה אם זה היה לפני יום, או לפני 10 שנים, או לפני 50 שנה, זה לא משנה. הבן אדם הוא יכול להיות תקוע שמה, ולהרגיש את הדבר הזה כאילו זה בהווה. היום, עוד פעם אמרו לנו את זה, פעם אמרו לנו את זה חז"ל, אבל אתה מאמין או אתה לא מאמין, כמו שאמר הבעל שם טוב. הבן אדם נמצא איפה שהמחשבות שלו. היום זה כבר דבר שנודע גם המדעים אומרים את זה. האנשים שלומדים את המוח ומנתחים אותו דרך הטכנולוגיה, הם אומרים, הבן אדם חי ברגע הנתון הזה של ההווה, לפי המחשבה שלו. אתה נמצא כאן או אתה נמצא בעבר, או אתה נמצא בעתיד. זה גם יכול להיות. אבל כל זה בשביל מה? למה המוח שלנו קופץ מעבר לעתיד? בשביל לחפש חוויות. בשביל לחפש מה להרגיש. אז אני זוכרת מה אמרו לי, אני זוכרת איך הוא הגיב, אני זוכרת מה עשו לי, אני זוכרת איך יהיה, ומה יהיה בעוד כמה שנים. כמו הרבה פעמים אני שומעת אנשים, כששואלים אותם, למה עכשיו אתה מגיב ככה? כי בעוד 10 שנים, אני דואגת למה שיקרה בעוד 10 שנים. אתם מבינות שזה הכל דמיוני, הכל וירטואלי. היום אנחנו חיים בעולם הווירטואלי, מכל הכיוונים. והעולם הווירטואלי הוא עולם דמיוני. וכל העולם הזה, כל העולם הווירטואלי, הוא אמור רק לגרום אצלי רגשות. כאילו אפילו תובנות. כאילו לחזק את האמונות התפילות שלי. אז עכשיו, אז מה התפקיד שלי? מה עכשיו העבודה שלי, יותר נכון מבחינת הפנימיות שלי? זה להחזיר, לרכז את עצמי בהווה. וזה דבר מאוד קשה. זה לא דבר שנעשה בפשטות. זה לא, בגלל זה, בוא נאמר ככה, הרבה פעמים יצא שאנשים שהם מגיעים למצב קצת פתולוגי, כן? שהרפואה שלהם זה להתעסק במעשה. כי אז המוח קצת מנותק מהמחשבה, ואז הם יותר מרוכזים בתוך המעשה. זה מנטרל קצת את כל המחשבות והדברים האלו. אבל אנחנו כולנו נגועים פחות או יותר בדבר הזה. ואם אנחנו לא נשים לב, אם אנחנו לא כאילו נהיה מודעים לאיזה מחשבה עכשיו אני חושבת, פתאום זה יכול לבוא. אני חושבת על מה שהיה אתמול. למה אני חושבת על מה שהיה אתמול? זה ישנה משהו? לא, אבל
זה כאילו, שוב פעם, אני מנתחת את מה שהיה, בשביל לשנות כאילו את מה שהיה בדמיונות שלי, ולתת לי איזו הרגשה אחרת. שזה יכול להיות גם רגשות שליליות, כמו חבל שלא עשיתי, חבל שלא אמרתי, חבל שאמרתי את זה, או חבל שלא עשיתי את זה, או אם ידעתי, אז כל זה דמיון מוחלט, שמבלבל את האדם ומוציא אותו בעצם מהריכוז של עצמו. אז כל המטרה היא בעצם שאנחנו חייבים ליצור מצב של חזרה לתוך עצמנו. ולחזור לתוך עצמנו זה לחזור לתוך ההווה. זה אנחנו אולי נראה את זה בפגישה אחרת אם אתם רוצות, אבל אני רוצה עכשיו להתמקד יותר מבחינה רגשית איך אנחנו נעשה את זה. העצה בשביל להתגבר על הרגשות השליליות, זה קודם כל לזהות אותם. זה ברור. כולם יודעים את זה, כולם מדברים על זה. תזהה את הרגש, הפחד, הכעס, התסכול, הדאגה, לזהות את זה. זה לא שאני עכשיו מתחמקת או שאני דוחקת את זה. לא. אני מזהה שיש עכשיו איזה רגש שלילי שמציף אותי. עכשיו, ברגע שזה, אני מזהה אותו, אני קודם כל מקבלת אותו. כי הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות בנפש זה הכנעה. אדם לא יכול להתקדם בלי הכנעה למצב איפה שהוא נמצא בתוכו. זאת אומרת שבהתחלה אני צריכה להיות בהכנעה עם מה שקורה בפנים. כן, אני מפחדת, כן, אני דואגת, כן, אני מתוסכלת, כן, זה לא משנה מה. ברגע שאני זיהיתי אותו, אני גם יכולה להוסיף עוד כמה דברים, זאת אומרת שאני מקבלת את זה, ואני גם בודקת את העוצמה שלו, כמה אני דואגת, כמה אני מפחדת, לפעמים זה נודע, לפעמים זה לא נודע, לפעמים בן אדם לא מודע, דרך אגב אני גם מוסיפה פה איזה דבר בקשר להתקף חרדה. מה זה התקף חרדה? התקף חרדה זה שבעצם הבן אדם לא מודע מהרגשות שלו, ואז יש לו הצטבחות של רגשות שליליות, שממתינות בתוך המגירה, בוא נגיד את זה ככה, ופתאום יש איזו התפרצות שלא קשורה למציאות. אז בן אדם יכול להיות במקום רגוע, במקום בבית, שלא קורה שום דבר, ופתאום יש לו התקף חרדה. למה יש לו התקף חרדה? כי הנפש לא יכולה עוד יותר להכיל את הכמות שלה הרגשית, שהיא בעצם כמות של אנרגיה שלא שוחררה בזמנו. אז זה כמו פצצת אטום, זה כאילו בינתיים זה מחכה, והבן אדם לא מודע לזה, ואז פתאום זה בא בהתקפה, והבן אדם פתאום לא יודע מה קורה לו, כי זה לא גם קשור למציאות. וזה רק קשור לזה שבעצם האנרגיות האלו מתפרצות החוצה. רגש זה אנרגיה. אם אני לא משחררת אותה, היא עושה פשוט נזקים בפנימיות שלי. אז כמו שאמרנו, אני חוזרת לנקודה הזאת, בשביל להגיע לעצם, זה שבעצם אני מזהה את הרגש הזה. השאלה שאני שואלת את עצמי, זה האם אני מזדהה עם הרגש הזה? עכשיו, כל מה שיבוא בתשובה, זה ברור כי זה מציאות, זה ברור כי איך אני, אם לא, אז מה כן? יכול להיות הרבה סיבות, אם זה שכליות, אם זה קשור לאמונה או לעוד רגשות אחרות או לתובנות מסוימות, שהרגש הזה הוא מוצדק. אז אני לא כאילו סותרת שזה מוצדק, אבל אני רק עכשיו שואלת את עצמי, האם אני רוצה להגיב בצורה כזאת? האם אני רוצה לאמץ את הרגש הזה כרגש שלי? אם אני כועסת בגלל שעשו לי משהו, אמרו לי משהו שפגע בי, אז זה מוצדק, כן? זה לגיטימי, בוא נאמר את זה.
אבל האם זה המקום איפה שאני רוצה להישאר? האם אני רוצה להישאר שמה, או אני רוצה להחליט שבעצם התרגום של מה שקרה מבחינת הריאקציה שלי הוא נכון, הוא מה שאני רוצה בהחלטה שלי להרגיש, לחוות. או שאני רוצה להחליט שעכשיו הדבר הזה בעצם הוא נובע ממשהו דמיוני. עכשיו, כשאני אומרת דמיוני, זה לא שלא קיים מולי איזה בן אדם שפגע בי. הבן אדם הזה קיים, הסיפור קיים. הדמיון הוא איפה אני מלבישה את זה בתוך הנפש. זאת אומרת, איך הנפש שלי מגיבה בשביל כאילו מול הדבר הזה. ופה זה כאילו, אבל מה את יכולה לעשות עוד? חוץ מלכעוס, חוץ מלהתעצבן, מה את יכולה עוד לעשות? כאילו, יש לי רק איזה סיטואציה אחת, תשובה אחת. וזה לא נכון. זה שקר. כל עוד ואני לא החלטתי שזה לא משנה עכשיו אני לא יודעת מה אני צריכה להגיד. עכשיו אני לא יודעת מה אני צריכה להגיב, אני לא יודעת מה אני רוצה להרגיש. לא יודעת. אבל דבר אחד, אני יודעת שאני לא רוצה להתעצבן. אני יודעת שאני לא רוצה לפחד. אני יודעת שאני רוצה עכשיו להיות במקום אחר. איך זה נקרא המקום הזה? אני לא יכולה עכשיו לדעת, כי בינתיים הפרשנות שלי, התובנה שלי, התפיסת עולם שלי, הביא אותי לתגובה הזאת של כעס, של פחד, של תסכול, של לא משנה מה. אז אני עכשיו רוצה להחליט שבעצם התגובה הזאת זה לא מה שאני רוצה. עכשיו, בשביל שזה יחזיק מעמד ושזה יהיה כאילו יציב, אני חייבת לתת לו פן כנגד. אז כמו שאמרנו, את זה אני לא רוצה. מה אני באמת רוצה? אני לא יודעת. אבל אני רוצה להתחזק במשהו אחר. במה אני רוצה להתחזק? אני רוצה להתחזק באמונה. אני רוצה להתחזק באמונה שלמעשה האמונה שלי בבורא עולם, שלמעשה הוא אוהב אותי והוא שם אותי בסיטואציה הזאת, והוא הסיבות של כל הסיבות. הוא הסיבה של כל הסיבות. והוא עושה לי את זה מתוך אהבה אליי, אז אני נתתי כיוון למחשבה שלי, כיוון למוח שלי, לאן אני רוצה ללכת. זה לא אומר שאני שם, וזה לא אומר שאני לגמרי התפטרתי מהרגש. אבל אני בונה מערכת שהבנייה הזאת, מרוב שאני מתרגלת אותה, היא תהפוך להיות מציאות אצלית, היא תהפוך להיות משהו שייתן לי יציבות בנפש. זאת אומרת, שהמאורעות החיצוניות לא יפגעו בי בעוצמה כזאת, בעוצמה כמו שאני רגילה. בגלל שמה? שכל פעם שאני פתאום תופסת את עצמי, ואני רואה, למשל, עכשיו, לא קרה שום דבר, אבל אני זוכרת מה שאמר לי פלוני אלמוני שפגע בי. אז מה זה עושה? זה מחדש אצלי את הכעס, את הפחד, את התסכול, את הדאגה, את כל הסרטים האלו. עכשיו, אם אני לא מודעת לזה, אני נכנסת לזה כמו כפפה. זה יתלבש אליי בצורה מאוד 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 קלה. עכשיו, ברגע שאני תפסתי את עצמי, ואני אומרת, רגע, אבל לא, זה כבר לא הסרט שאני רוצה להיכנס בו. זה כבר לא מעניין אותי הסרט הזה. לא משנה מה. עכשיו, מכיוון, כמו שאמרתי, כל העבודה הזאת זה עבודה שאנחנו יכולים לעשות יום, לא משנה, אפילו אנחנו במקום הכי רגוע ושקט ולא חסר לנו ואנחנו בטוב, לא משנה. זה עבודה שאנחנו צריכים לעשות ויכולים לעשות את זה, אבל זה לוקח זמן. כשאנחנו מגיעים לתקופות כמו עכשיו,
שהתקופה היא הרבה יותר קשה והרבה יותר מאתגרת והרבה יותר כאילו המציאות מבחוץ הרבה יותר קשה, אז פה הקדוש ברוך הוא נותן לנו סייעתא דשמיא כדי שאנחנו נגיע לזה יותר מהר, יותר בקלות, יותר בכאילו, אנחנו קופצים מדרגות. למה? כי אני בוחרת עכשיו להתחבר לאמונה אמיתית הרבה יותר גדולה ממני. עכשיו, מה זה יעשה? זה יציף לי באיזשהו מקום הרבה רגשות שליליות והרבה אמונות תפילות. אבל אם זה מציף אותם, זה בגלל שאני צריכה להתפטר מזה, וזה העבודה הפנימית שלנו. כמו שאמרנו מקודם, אמרנו, אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות, בכל הניסיונות האלו, לא כולם נכתבו. למה? כאילו היו ניסיונות זה היה פשוט שהוא יזרוק את עצמו בכבשן האש למשל. זה פשוט, זה לא פשוט בכלל. אבל זה היה פשיטה, כאילו, מה תעשה? אתה תסתור את האמונה שלך? לא. אברהם אבינו היה במדרגה כזאת שאו אמונה שלי או כלום, הוא לא מתפשר על שום דבר. אבל כל הניסיונות בעצם הם בשביל לגלות עומקים בתוך הנפש של האדם. לא בשביל עכשיו לחפש איזה ניסים. כי הניסים, כמה שהם יכולים לעורר את האדם, ברגע שזה עובר, האדם חוזר לקדמותו. הוא חוזר למה שהיה. אנחנו ראינו את זה ועברנו את זה הרבה פעמים בהיסטוריה של העם היהודי. בגלל זה, הרבה פעמים אנחנו שואלים את עצמנו, איך בני ישראל יצאו ממצרים, ראו את כל המכות, ראו קריעת ים סוף, מלחמת עמלק, מתן תורה, ואחר כך הם עושים את החטא, ואחר כך הם מתלוננים 10 פעמים במדבר, ויש להם לחם ויש להם את הכל. למה? כי הנס הוא לא יכול לעשות את הפעולה שאדם יעשה בפנימיותו. הנס הוא יבוא, הוא ייתן לך הברקה, הוא ייתן לך איזה משהו, שאמור להיות זיכרון. הוא לא יכול להיות בהתמדה. הוא יכול להיות רק בזיכרון. והזיכרון הזה, זה מה שאני צריכה לעורר כל פעם שאני נמצאת בתוך איזה ניסיון, בתוך איזה מצב שדורש ממני להתחבר לזה. זה בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו ניסים. כמו שאנחנו יודעים שניסים וניסיון זה אותו שורש. אבל הנס של הניסיון זה שזה מרים את האדם, כי נס זה לשון הרמה. זה דברים פשוטים שאנחנו יודעים בתורה. אז מה כן? מה כן? אדם יכול לבחור את הרגשות שלו. ורק ככה אנחנו יודעים שאנחנו עושים גשר בין שכל ורגש. רק בצורה כזאת, בין שכל, בין מוח ללב. שזה כל התוכנית של התורה. והשבת אל לבבך, וידעת היום והשבת אל לבבך. למה אנחנו לא יכולים להשיב אל הלב? כי הלב הוא מלא, הוא תפוס בהמון רגשות שבאות מהתפיסת עולם והאמונות התפילות. אז איזה דעת תיכנס? בסדר, אז הדעת נשארת בהצפה מלמעלה, אבל לא בפנימיות. מתי זה ייכנס בפנימיות? זה ייכנס בפנימיות כשאני אני מפנה מקום. איך אני מפנה מקום? אני מבטלת בהחלטה מודעת, בהחלטה בבחירה שלי, שאני לא מתחברת לרגשות שבאות. לאיזה רגש אחר כך יבוא? אז יבואו רגשות הרבה יותר גדולים, דברים יותר כאילו שיכולים למלות את האדם ולאמת את האמונה שלו. וזה מה שאנחנו, לשם אנחנו צריכים להגיע. אז כל הניסיון של היום, שזה באמת לא פשוט, כי אנחנו כאילו מתנדדים בין דברים שהם מאוד קשים, וחוויות גם כן, שאנחנו, כל אחד צריך להתמודד עם איפה שהוא נמצא, המטרה של הדברים, המטרה של כל המציאות הזאת. אז בסיכום, קודם כל להבין
כמה אנחנו יכולים להיות אדם בעל בחירה. כי זה התוכנית של האלוקים בעולם. הקדוש ברוך הוא לא יכול להביא אותנו לימות המשיח, אם אנחנו נשארנו סגורים בתוך הקופסה שלנו. אז אפילו המשיח יבוא, אנחנו לא נראה אותו, כי אנחנו בתוך הקופסה שלנו. אז הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא אותנו, ולהכין אותנו למציאות חדשה. בשביל זה אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו. אז אנחנו יודעים שאדם לא יכול לעשות את הכל. מה שאנחנו יכולים לעשות זה כל אחד לפי היכולת שלו, ההבנה שלו, הסייעתא דשמיא שיש לו בכל דבר. זה טיפין בתוך הים. אבל אם אנחנו לא פותחים את הפתח הזה, אז אנחנו לא נגיע גם לשום דבר. אז קודם כל, להיות יותר מודע מבחינה רגשית ומבחינת המחשבות שלנו. שאני בוחרת מה אני רוצה לחשוב, אז כמו שאמרנו, מחשבות זה הרבה יותר קשה גם להשתלט על זה, אבל זה בוא נגיד לעשות תרגיל, פעם, פעמיים ביום, 3 פעמים ביום, כל אחד לפי היכולת שלו והמציאות שלו, איך הוא יכול להתפנות. ולשים לב, אבל גם אפשר לעשות את זה מתוך מעשה, בתוך כאילו פעולות בתוך הבית, או בעבודה, שאדם יכול לחשוב מה אני חושב עכשיו, איפה המוח שלי עכשיו בורח, הוא ברח לעתיד או לעבר, הוא מביא אותי לרגשות מסוימות, אני לא רוצה את זה. אני מחליטה שאני לא רוצה, אז אני עושה ביטול מחאה. זה נקרא בלשון חז"ל, גילוי דעת. אני מגלה את דעתי. לגלות את הדעת זה לגלות את הנקודה הכי פנימית שבתוכי, מעבר לאגו שלי, של מה שאני חושבת ומאמינה ומרגישה ועושה וכן הלאה וכן הלאה. אז אני מגלה את הדעת הכי פנימית שלי, שזה לא זה. זה אני לא רוצה. מה אני רוצה? אני רוצה להאמין בבורא עולם, שאין לו מלבדו, שהוא משגיח עליי, על כל העולם, על כל העם היהודי, על כל מה שקורה במציאות. ויותר אני עושה את זה, תבינו שזה הדבר שנותן, כמו שכתוב בתהילים, תנו עוז לאלוקים. זה אנחנו נותנים לו את הכוח להיות יותר במציאות, ומבטלים את המציאות של הטומאה. כי כל הדמיונות וכל הרגשות השליליות זה כוח הטומאה. שזה בא בביטוי בצורה כזאת. אבל אנחנו כל כך שוחים בתוך זה שאנחנו לא שמים לב. אז אנחנו רוצים לבטל את הכוח הזה בתוך גילוי דעת, וכל אחד יכול להגיד את זה בתוך כאילו השפה שלו, שאני עכשיו מבטלת את זה, ואני לא מזדהה עם הרגשות האלו, ואני מחליטה שאני רוצה לבטל את זה, שזה יהיה בעיניי, כמו שאומרים, חמץ לפני פסח, שזה כמו בהפרה דהרה. דרך אגב, אחר כך כשאני מצאתי איזה גילוי דעת של חז"ל, שיש בכל הסידורים במחזור, לא במחזור, בסידור תפילה של הספרדים, אז שם יש איזה גילוי דעת שכתב הבן איש חי, והוא מבטא את כל הדברים האלו בצורה מאוד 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 ברורה. רק שמה זה לשון חז"ל. ולשון חז"ל כבר זה מנתק אותנו קצת מעצמנו. לכן אני אומרת, תיקחו את הדוגמה הזאת, אבל תגידו את זה בשפה שלכם. זאת אומרת, כי פה הוא מדבר באופן כללי על מחשבות רעות, הוא לא מדבר בהכרח על רגשות, אבל יותר במחשבות רעות וזרות, כי בעצם הם מבינים שזה השורש של כל הרגשות, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה בקשר לרגשות ולמחשבות, ולעשות ביטול, ולהגיד שהביטול הזה יש לו כוח, ובכוח הביטול הזה, אז הם יתרחקו ממני, הם ייעלמו, בעיניי זה כמו הפרה דהרה, זה לא קיים. זה לא קיים. אז בהתחלה אבל אני מרגישה עדיין, בסדר, תמשיכי להרגיש, אבל לאט לאט, ברגע שהמוח שלי מבין שאני לא רוצה ללכת לשם, והמוח הולך לאן שאני רוצה להוביל אותו, לאן שאני מתחברת אליו, אז אני עכשיו מחליטה שאני לא רוצה להתחבר לזה.
ואז אני מלמדת את עצמי, אני מחנכת את עצמי, שלאן אני רוצה ללכת? אני רוצה ללכת לאמונה של בורא עולם, שהוא משגיח ואוהב ועושה לנו הכל לטובה. אני מקווה שהתמונה היא ברורה. יש עוד הרבה מה לומר, אבל אני לא רוצה להחזיק אתכם יותר מדי זמן. אם יש שאלות, אני מאוד אשמח. בכל אופן, אני הקלטתי את זה, ואני רוצה לעשות מזה סרטון בתוך, ביוטיוב, כמו שאני עשיתי את זה כבר פעמיים את זה בצרפתית, אבל עכשיו אני עשיתי את זה בעברית. אז מי שירצה, אני יכולה לשלוח את הקישור, תוכלו לשלוח את זה למי שאתם רוצות. אם יש עוד שאלות, אני אשמח לקבל את זה גם בוואטסאפ באופן פרטי. אני רוצה